בשעה טובה עבר אתמול החוק לצמצום עילת הסבירות. אני מאמין לכאב או לפחד של הפחד של המוחים. לפחד או לפחד? למה הראל תיקן מלפחד ללפחד? הרי בגד כפת פועל לא בראש מילה, ולכן אין דגש. הנה הפרטים. הראל צודק, לפחד בדגש. אמנם הפה פה אינה בראש מילה, אבל יש כלל אחר. אחרי הידוע יש דגש. לכן כולנו אומרים הפחד ולא הפחד, אף על פי שהפה אינה בראש מילה. וכשאומרים לפחד, המילה מיודעת. לפחד לא מיודע. כמו לפחד משתק יש השלכות רבות. לפחד מיודע. להפחד. לכן יש דגש בפה. כמו לפחד מהחושך יש השלכות רבות. אותו הדבר בין, בדגש בבית, לבין, בלי דגש, כי הבית אינה בראש מילה, הבן, בדגש בגלל הידוע, לבן, בדגש, כי המילה מיודעת, להבן. נראה אם הבנתם, לפי מה שהסברתי, כתבו בתגובות מה נכון לומר, בפעם הבאה או בפעם הבאה.